שלום, שמי תומר שוטלנד, והיום אנחנו נלמד איך בונים באנר בפלאש. אנחנו נעבוד עם גרסת CS6 של פלאש, קובץ מסוג ActionScript 3. אז זה המסך פתיחה של התוכנה, והדבר הראשון שנעשה הוא לפתוח קובץ ActionScript 3. עכשיו נפתח הקובץ, אני אביא לפה גרפיקה וקטורית שהכנתי מראש, ועכשיו אני אייבא תמונת רקע משכבה חדשה לבאנר. פה תמונה, ועכשיו תמונת רקע היא בשכבה התחתונה, הלוגו בשכבה העליונה, וכעת אפשר להתחיל לעבוד. אז הדבר הראשון שעושים בבאנר פלאש הוא להגדיר את הגודל שלו. אני אגדיל את הגודל לפי התמונת רקע שזה 1024 על 285. אכנס ל-Modified Document ואני אכתוב 1024 על 285. אני אשנה בנוסף לכך את ה-Frame Rate ל-30 frames per second כדי שהבאנר יהיה יותר מהיר והתנועה תהיה יותר חלקה. כעת מה שקורה, יש לי פה את הרקע של הבאנר שהוא לבן, והתמונה נמצאת במיקום מסוים. עכשיו בפלאש, הפינה השמאלית למעלה, הנקודת ציון שלה זה 0,0. כלומר, פה ה-X הוא 72. אם אני אעשה X 0 ו-Y 0, אז התמונת רקע תמוקם בדיוק בפינה השמאלית למעלה. כעת אני אקח את הלוגו, ואני אמרכז אותו לדף. לצורך זה אני אלך ל-Window Align, אני אבדוק שה-Align to Stage בחור, וכעת אני אמרכז אותו. נסגור את החלון הזה, ונמשיך לעבוד. עכשיו אני יכול עם הזכוכית מגדלת, ובעזרת Alt להתרחק טיפה מהמסך, כדי שאני אראה את כל הבאנר. אוקיי. עכשיו מה שאני רוצה, זה לעשות אנימציה ללוגו. לצורך כך, אני צריך לתת פה פריימים ריקים, לכן אני אעשה insert frame, וכעת יש לי את השכבה של הלוגו, אני אכניס לו create classic twin, פה אני אכניס keyframe, בשביל לעשות את האנימציה. כלומר, הוא במצב שהוא קטן, הוא יגדל. עכשיו אני רוצה שהוא יישאר קצת, שיוכלו לראות אותו, ופה אני אכניס keyframe נוסף, ואני אקטין אותו. עכשיו, כעת מה שאני רוצה לעשות זה כשהוא קטן, שהוא יהיה שקוף, שלא יראו אותו. לכן אני אלך ל-Properties של אובייקט, אני אעשה פה בסטייל אלפא שווה 0. כעת הוא במצב שהוא בשקיפות למלא באנימציה. פה בסוף אני גם אתן לו אלפא 0, ואז בעצם יש לי את האפקט הזה. עכשיו כדי לראות את התוצאה הסופית של הבאנר צריך בפלאש ללכת לקונטרול, טסט מובי, או פשוט ללחוץ Ctrl Enter או Command Enter במק. אז אני לחצתי Command Enter, וכעת אני רואה את הבאנר שלי. זהו, תודה רבה לכם.